היום אנחנו באים בשעה 6 בבוקר, אני ומשפחה שלי, בשביל לכתוב את הזיתים הזה. עכשיו תראי מה עשו לי. כל המשפחה עכשיו, אתה לא יודעת, כמו יש לנו אחד מת בבית. במועצת כפר כוסרה טוענים שבלילה נהרסו 170 עצי זית בכמה חלקות שונות, ואת המעשים משייכים למתנחלים, אבל לא יודעים לומר מי אלה היו ומאיכן הגיעו. מה ראיתם, איך זה התחיל? היה כפר יושן, מתי אנשים, כל האנשים יושנים, באים לחתוך העצים. זה לא בא מרשון, זה בא מהשבע עשרי במים עשו את הדבר הזה. כל הזמן הם עושים את זה, כאילו, או ביום חמישי או ביום שישי. באים, נכנסים, שוברים ובורחים. ואם בא, הצבא עומדים פה, אנחנו באים, כאילו הם לא נותנים לנו להיכנס אפילו, לסדר את המקום, לראות משהו קרה. יש פה 80 עץ, נשאר רק שתי עצים, שלוש עצים. תסתכלי שם מה שעומד, רק את זה משהו נשאר. וחתכו את הכל, לא שרו שום דבר. חתכו את זה, כאילו, עצו את זה מהאדמה, מאמצע, כאילו, שלא שברו את זה שבר. אני לא יכול להגיד לך מה אני מרגיש מפנים. זה הילדים שלי, גם הילדים שלי, בדיוק כמו ילדים שלי. עבדתי על זה 15 שנה, גם אני עבדתי על הילדים שלי 15 שנה. בכפר כוסרה שנמצא דרומית לשכם חיים מעל 5,000 איש שפרנסתם העיקרית היא מטעי הזית. בימים אלו מתחילה עונת המסיק ומדובר בנזק כלכלי בלתי הפיך למי שעציו נהרסו.